היום הצטרפנו לכוח שמיגר את הכוחות העיראקיים. כוחות האויב היו פעילים למדי בגזרה שלנו, ובדרכנו אל קו החזית ספגנו כמה הפגזות ארטילריות. מטוסי סוחוי ומיג של האויב צללו לעברנו מספר פעמים וניסו לפגוע בכוחות הלוחמים. כאתמול השליחו המטוסים את פצצותיהם בחופזה, פעם אף ראינו מטוס משליך פצצות תוך כדי היפוך באוויר בניסיון להתחמק בחזרה אל בסיסו. בכל פעם הגיעו מטוסינו תוך זמן קצר למקום, הניסו את מטוסי האויב תוך קרבות אוויר שנסתיימו לא אחת בהפלת המטוסים הפולשים. גם החיילים בשטח השיבו באש נונמם כבדה בכל כלי הנשק אל עבר מטוסי האויב. מפקד יחידת שריון בקו הלחימה עם הכוחות העיראקיים הביע את התפעלותו מהתושייה שגילו חייליו בלחימה במטוסים שכמה מהם הופלו בכלי נשק המשמשים כרגיל למטרות חיר. אנו היינו עדים להפלת מטוס באש נונמם מהקרקע. בקרב אוויר שהתנהל ממש מעלינו במקום אחר, רדפו שניים ממטוסינו אחרי מטוסי האויב שהטילו את פצצותיהם בחיפזון לשטח שומם וניסו להימלט. לאחר קרב אווירי קצר הופל מטוס אויב אחד. מטוס שני נפגע מטיל, טיל ממנו הצליח חברו להתחמק. בכללו של דבר ספגו מטוסי האויב גם היום מכות קשות. גורל דומה פקד גם את הכוחות העיראקיים שניסו לסייע לסורים. בשעות הבוקר המוקדמות כיתרו כוחות צהל חלק גדול מהטנקים העיראקים מכמה עברים. זאתו מי שהותקפו מכיוון אחד ניסו לנוס לכיוון האחר, אך גם שם היו כוחות שריון שלנו שהלמו בהם. במלכודת זו הושמדו כמה עשרות טנקים עיראקים. היחידה עם מה שהיינו הייתה שייכת לכוח משימה אחר, שעלה מפהו בחלק מהכוח העיראקי. בשורה ארוכה של קרבות שריון ובשריון, הצליחה יחידה זו ואחרות להדוף את העיראקים מזרחה, ותוך כדי כך גם להתקדם ולכבוש אזורים נוספים בעומק השטח הסורי. לאויב נגרמו אבדות כבדות. כל היחידות אותן פגשנו בשטח הלחימה עם הכוחות העיראקים היו במורל גבוה. בשעות אחר הצהריים אמר לי מפקד של היחידות הלוחמות בכוח העיראקי כי האיום העיראקי הוסר למעשה, עליו שעדיין נמשכת הלחימה. בינתיים במשך הימים האחרונים תפסו כוחות צהל עמדות ומוצבים ובחניונים שנטשו הסורים בשטחם, והם ביססו את אחיזתם באזורים הכבושים.